עשיתי פדיקור, עשיתי מניקור, עשיתי שיזוף, עשיתי קילוף, עשיתי לייזר בכל הגוף, סרום, אצטון, לק, וקס, מייק-אפ. קח אותי, קח אותי, אני מוכנה, אני מוכנה ללכת רחוק ומחוץ לחוק, אבל אם אפשר בבקשה לא אלך איתך לים כשהשמש קופחת לפני השקיעה. מה נראה כשאחד יותר גדול? לא תראי לי מילה. לא רואים כלום, נו, בלי תסכולים עכשיו. הרופא הזה שם לי שתל גדול מדי. אתה לא רואה שהשתל הזה הרבה יותר גדול מהשני? לא רואים כלום. אבל רואים שזה שם משוחזר. מה רואים? רואים שזה משוחזר. מה פתאום? יש לך פה פס קטן, לא רואים כלום. רואים בדיוק את השתל. מה? בצד שני לא רואים את השתל? לא. מה לא? לא, זה נראה טבעי. מה פתאום נראה טבעי, מאמי? איך נראה טבעי?